להחציא את תרבותו של האדם. אחד... תראו, נגרג' היה לו גישה אחרת, הוא אמר, זה בכלל נדיר שהתודעה היא מתחילה לחפש את, ה... את מי שאתה, להיחשף לידע, וזה לוקח את כל, כל חייך, זה עבודה. כן? והוא אמר, זה אולי לוקח יותר מחיים שלמים. מה בעצם הוא בא ואומר? תהיה רציני, תקדיש את כל החיים שלך לחיפוש. אל תחפש איזה נקודה, משהו. אתה חי. כל רגע בחיים שלך, תחפש, תקדיש את זה לזה. ואז אתה תמוסס את ההצמדות לאיזה תוצאה עתידית. כן, כי... קבורה שם, איזושהי ציפייה, זה קבור שם. זה פשוט נמצא שם, מתחת לכל ה... אז בוויבקה בא ואומר, ארבע איכויות, for qualified aspirant, לתודעה שמחפשת. הראשון זה היכולת הבדלה בין מה שממשי ומה שדמיוני. השני, היעדר הצמדות לתוצאה עתידית. יש להפנים, מה הסיבה שמאוד חשוב שההיעדר להצמדות תוצאה עתידית יתגלה. אז מה שאנשים לפעמים לא מבינים, זה עכשיו הם מדמיינים שהם לא אמורים שתהיה להם הצמדות לתוצאה עתידית. לא. מה שבביבק הזה בא מראה לך זה שכל פעם שאתה רואה שיש הצמדות לתוצאה עתידית, אתה רואה את זה. אתה אפילו יכול לידע את התודעה לגבי זה. הנה, נצמד לתוצאה עתידית, מאמין שיש עתיד, איפה החיים קורים, מתי, האם יש בכלל עתיד? יש עתיד, האם זאת האמת? זהו, נגמר. ברגע שנכנסתם לחקירה כזאת, אין יותר הצמדות לתוצאה עתידית. הבנתם? אני חושבת שזה שאנחנו בודקים לפני כן מה ממשי ומה לא ממשי, זה בדיוק מה שמוביל לזה שאין בעצם הצמדות לתוצאה עתידית, כי בסופו של דבר מה שאתה רוצה לדעת זה שזה לא האמת. זאת אומרת, אתה פשוט בודק אמת או לא אמת, וזהו. וזה כאילו מה שחשוב. זה מה שבאותו רגע קורה, וזה לא בגלל שאתה רוצה שהיא תתמוסס, או... זה לא קשור. וזה בכלל. פשוט יש לך שני דברים, זה לא אמיתי, אז זה לא שם. אז זה חייב לבוא קודם. ההבנה שאנחנו רוצים לדעת ההבדל בין הממשי לדמיוני. זה לא סתם שהוא אומר שזה לפני. כי רק זה מה שמוביל אחר כך לזה שאתה לא נצמד את הצעה עתידי. כך אני הבנתי את זה. בסדר. מה שחשוב זה... זה לראות כל פעם שנצמדים לתוצאה עתידית. ואו שמתחילים מזדהים עם זה, ואז בעצם זה ילד קטן. אז מיידים את התודעה, אוקיי, הנה ההתנהגות, עוד פעם ההתנהגות הילדותית, זה מה שאת רגילה. יש בכלל עתיד, האם זאת האמת? אני יכול להשיג את עצמי בעתיד, האם זאת האמת. זה לא האגו שרוצה להשיג, האם זאת האמת. הרי זה אגו. להשיג תוצאה עתידית, כל מה שמניע את האגו זה השגה, נכון? האגו מחפש להשיג את העצמי, האגו מחפש להשיג הערה, האגו מחפש להשיג את השקט, האגו מחפש בעצם to objectify לעשות את העצמי אובייקט, כי זה מה שהאגו יכול להשיג, או שהאגו רוצה להשיג חוויה. זה אומר, כשהוא רוצה להשיג חוויה מסוימת, הוא נמנע בהתנגדות לחוויה אחרת שמופיעה. אז אפשר לגשת, והחוויה שאני חווה, אני לא אמור לחוות, האם זאת האמת.
מה שאני חווה עכשיו זה לא דבר טוב, האם זאת האמת? אני אמור לחוות חוויה אחרת, האם זאת האמת? אני יודע מה הכי טוב בשבילי, האם זאת האמת? מה שקורה הוא לא טוב, האם זאת האמת? זה שיש הזדהות עם מחשבות זה לא טוב, האם זאת האמת? זה מנקה, מנקה. היה פעם סרט, סתם היה לזה שם, The Cleaner, המנקה. תנקו, The Cleaner.